תמכת בסבתא בכל מה שהיא רצתה, שאתה מאוד מאוד פעיל בעשייה, ואתה אף פעם לא לוקח את המקום, אתה נותן לסבתא להיות בקדמת הבמה, לא מצפה לשום דבר. אני חושב שיש לי כל כך הרבה מה ללמוד ממך, ואני מודה לך שהבאת לי את ההשראה הזאת. אתה וסבתא עוגן מאוד משמעותי בחיים שלי, בטוב שלכם, באכפתיות שלכם. החיבור שלכם לקרובי משפחה, איך שאתם שומרים על קשר עם קרובים בכל העולם, ותמיד מגיעים אליכם ממקסיקו ומארצות הברית אנשים ופשוט נוחתים אצלכם בבית, מאז שאני זוכר את עצמי, הצורת הרוח שלכם, איך שסבתא מקפידה לשמור על קשר עם קרובי משפחה, גם משהו שגדלתי איתו מכם, ואני מודה לכם על זה. טוב, את זה אני לא זוכר, אבל מספרים שכשהייתי בגילי הגן המוקדמים מאוד וגרנו באור יהודה, אני אפילו לא יודע אם זה גיל שנתיים או שלוש, אז סבא היה כל יום נוסע ומוציא אותי מהגן ומביא אותי הביתה. ויש את הסיפור המשך, זה שאחר כך שהוא היה מגיע הביתה, לא היה טלפון לילדים, אז צבי הייתה מתקשרת אליו מאיזה טלפון אצל שכנה, כי לא היה טלפונים בכל בית, ואמרת לו, אין לי איזה אוכל שילדים צריכים, ואז הוא היה נוסע שוב להביא לה משהו. זה סבא. זה מי שאתה.